במהלך השנה אנו מצביעים בכתבותינו על ריבוי גלוי הגזענות בחברה הישראלית. השבוע, ביום שישי, ה-21 במרס, יציין העולם את היום הבינלאומי למאבק בגזענות, שהוכרז על ידי האו"ם כבר ב-1966. בישראל החתומה על האמנה הבינלאומית למיגור הגזענות, 20% מהציבור סבור כי הממשלה היא זו שמעודדת תופעות גזעניות, ו-70% סבור כי הממשלה אינה פועלת מספיק למיגור הגזענות. כך על פי סקר חדש שהופק על ידי המטה למאבק בגזענות, המוני ארגונים חברתיים רבים. לשאלה מי הקבוצה בחברה הסובלת מיחס גזעני, התקבלו התשובות הבאות: 79% הצביעו על עולי אתיופיה, 68% הצביעו על הערבים, 42% הצביעו על החרדים, ו-34 השיבו כי מזרחיים ועולי מדינות חבר העמים סובלים מגזענות. 58% מהנשאלים סבורים כי משרד החינוך הוא זה שצריך ליטול את התפקיד המשמעותי ביותר במיגור תופעת הגזענות בישראל. נשאלת השאלה, האם משרד חינוך, בממשלה שחמישית מהציבור סבור כי היא זו שמעודדת תופעת גזעניות, יכול באמת לעמוד באתגר?